התערוכה הזאת שאנחנו רואים הערב באה מהאהבה, והאהבה היא האהבה של קבוצת אנשים שבשנים האחרונות מוגדרת כעוכרת ישראל. צריך להבין שזה לא המצב, האנשים האלה אוהבים את הארץ הזאת, האנשים האלה באים בתוכם, אוהבים את הארץ הזאת לא פחות מאלה שיש להם כיפה על הראש ונדמה להם שאלוהים איזוטרי הבטיח להם אותה. הם שוכחים שהיא נכבשה על ידי יהושע, ולא פחות מאנשי ימין מתלהמים, גלויי ראש ובלתי מאמינים, אבל ז'בוטינסקי הוא עדיין סוג של אלוהים עבורם. אז רבותיי, כולנו כאן בארץ הזאת אוהבים אותה ורוצים את קיומה של המדינה הזאת. שיש כאלה שאולי מתוך חושים פנימיים מנהלים מסע של ביקורת יותר חריף. אנחנו נמצאים בתערוכה של רובי ומול הקיר של אחותו של נאוה. נדבר קודם על דובי דווקא. דובי הגיע הנה לסטודיו עם מסורת העבודות של הספינה כאן. הספינה הטובעת, ויש פתגם אנגלי שאומר "Arranging the chairs on the deck of the Titanic". דהיינו, מנחיה של הטיטניק מסדרים את הכיסאות על סיפונה ברגעים לאחר התנגשות הספינה בקרחון, כשהספינה היא על סף טביעה, אבל הכל צריך להיות בסדר למרות הדיזסטר. אנחנו במדינת ישראל דהיום חיים בדיוק באותו מצב, והבעיה שלנו היא שה-arranging the chairs אלה התביעות שמנהלים מול מי שנכון לרגע עדיין ראש ממשלתנו. התביעות האלה לא רלוונטיות, הם הכיסאות המסודרים בתוך החרטבונה שנוצרה במדינה הזאת בהנהגתו של הימין. כאשר מה שמתרחש כאן היום זה שבעצם כולנו יושבים על לא של הרגש לפתחה של פצצה, ואנחנו שופטים את ראש הממשלה שלנו אם הוא גנב איקס או קנה כיסא וחייב את המדינה בהוצאה מוכרת. זה ממש לא מעניין אותי. לא מעניין אותי גם כמה כסף הוא העביר למקור עבר. מעניין אותי זה שהוא לא ממלא את תפקידו, הימין, השלטון, הם לא ממלא את תפקידו, וממוטט את המדינה הזאת ולא מאפשר לנו להשתלב במרחב האזורי יחד עם חלק לפחות ממדינות ערב שרוצות לחיות איתנו בשלום ומוכנות לקבל אותנו כפרטנרים לאזור הזה באגן הים התיכון. לכך השלטון שלנו לא שואל. יש את היוזמה הסעודית שמדברת על 18 מדינות ערב בראשותה של סעודיה, שלפני כ-20 שנה הגישה לממשלת ישראל הצעה להסדר שלום. הסדר שלום כולל בר הכרה עם נסיגה משפחית, כן, עם נסיגה משפחית. ההצעה הזאת לא ישבה עד היום הזה לדיון על שולחנה של ממשלת ישראל. הדברים הללו הם בעצם התביעה של הטיטניק, כי הפצצה לפתחנו, השחיתות הפנימית, כשהאזרח הקטן רואה ראש ממשלה בנב, ולאו דווקא האחרון אלא קודמו, ולאו דווקא השר הזה וגם השר ההוא, אנחנו השחתנו חברה, ונכון להיום אנחנו נצטרך ללקט איכשהו את השברים הללו ואולי לעשות מזה מדינה, אולי זה לא יצליח. אנחנו נמצאים בתערוכה שהיא כולה מגויסת בעצם לספר את הסיפור, להביע את המחאה ולזעוק את הזעקה של האכפתיות למרות מה שחושבים עלינו. אז אני מוכרח להודות לדובי שהאיר את עיניי בזה שקיימת אומנות מגויסת ומוחה ובועטת לטובת האידאות האלה, כי אני חושב שהן נכונות, החשיבה היא נכונה, ומי ייתן ונצליח להשפיע בעזרת אומנות. כי אורי אבנרי לפני 40 שנה, 30 שנה, אני כבר לא זוכר, אני הייתי מהחבר'ה שהסתובבו סביב אורי אבנרי כשהוא הגיע לכנסת, ודחפתי ועשיתי כמו רבים מחבריי שהיו שם, ואורי דיבר על זה שבארצנו אין אומנות מגויסת למען הרעיונות שמדברים על שלום.
יש יודאיקה נפלאה שמדברת על כיבוש ועל ארץ מובטחת ועל כל מיני תחת כזה ותחת קרוב. אין לנו אומנות מבויסת למען מלחמה על שלום. ואני קורא לזה מלחמה כי אין דרך אחרת היום אלא להילחם על השלום. אז דובי, תודה רבה לך קודם כל. רגע, הוא לא מחיא את הפיים, יש עוד אנשים פה ברשימה. נאוה הראל שושני, אחותו היקרה של דובי, אליה הגעתי כמובן מכל החברות של דובי, ונאוה לוקחת תמרורים בסדרה שאנחנו מסבירים מחוץ לגדר על קיל ציון, לוקחת תמרורים ובעצם בעזרת שינוי גרפי קטן משנה את המשמעות שלנו. אני הגדרתי את הסדרה הזאת בכי תמרורים מתוך מקורותינו, אני יודע שנאוה מול אהבה איזה צער לי שהיא בן הקל, היא מצודדת בבית על מגור, ואני כאן מאחל להחלמה מהירה. אני רוצה להודות לעוד כמה אנשים שלקחו תחלק במטלה החשובה הזאת לתאמין, וזה אנטון, קודם כל יד ימיני שעומד שם, תרים יד, שכולם יראו איך אתה נראה עם הצערות שלך. ושחר ויאסיה, שתי עולות חדשות משתי המדינות הקדומות, ארצות הברית ורוסיה, שהצטרפו אלינו בחודשים האחרונים ומראות כאן את המקום הזה בחיוך ואהבה. תודה לכולכם שבאתם. לא תקוד כבד וכבד.